פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קוראו שלום. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קוראו שלום. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קוראו שלום. אני מזמין אתכם להתחיל את הבוקר איתנו בכיף, באהבה, בתפילה קצרה ונוחה שהיא באה ומנקה לנו את הראש לפני שאנחנו מתחילים עוד יום עבודה מעייף. התפילה שלנו היא באמת התפילה הארץ ישראלית העכשווית, שהיא נוחה, קלה, ושאתה מתחיל את היום שלך בתפילה, היום שלך נראה הרבה יותר טוב.